בית בארץ ישראל. אז יש לנו ארץ ויש לנו בית בארץ ישראל. מהי בשבילך יום העצמאות? יום העצמאות בשבילי הוא יום מאוד מאוד מרגש. מצד אחד יש לנו את יום הזיכרון, יום שבו אנחנו זוכרים את כל הנופלים, את כל החללים. תמיד אני נזכרת במלחמות מאז שהייתי קטנה, בשיחות המשפחתיות שהיו לנו תמיד לפני יום הזיכרון עם ההורים שלי כשהייתי קטנה, שבו היינו מדברים על חיילים ובוכים ומרגישים שכולנו משפחה אחת גדולה. ואחר כך אנחנו נכנסים לחגיגות של יום העצמאות, שזהו יום שמח ביותר, כי זה יום שבו אנחנו חוגגים את העצמאות של המדינה שלנו, את היותנו עם עצמאי, עם שיכול לדאוג לעצמו, וזה באמת יום של שמחה גדולה. ומכאן אנחנו יוצאים אחרי היום הזה למסע של עשייה למען המדינה שלנו. מה היה כשהיית ילד? איך המדינה הייתה נראית? מתי? כשהייתי ילד? כן. הייתה מדינה מאוד ענייה. לא היה הרבה שפע שיש היום במדינה. לא היו אמצעים טכנולוגיים כמו שקיימים כיום במדינה. אנשים הסתפקו בדברים פשוטים, בדברים עממיים, ואלה הם הדברים שאני זוכר. והמדינה השתפרה? המדינה השתפרה מאז? מאוד השתפרה, מאוד התפתחה, נוצרו אמצעים טכנולוגיים חדשים, נכנסה טלוויזיה, נכנס מחשב, נכנסו פלאפונים. אלה דברים שלא היה קיימים בראשית המדינה. מה זה יום העצמאות בשבילך? יום העצמאות בשבילי זה יום של שמחה, יום של גאווה, יום שאנחנו יודעים שלפני כמה שנים שאלנו אנשי צוות ותלמידים מהו יום העצמאות בשבילם, והנה התגובות. מה יום העצמאות בשבילך? יום עצמאות בשבילי זה יום מאוד חגיגי, יום שבו המדינה שלי חוגגת את עצמאותה. זה יום שאני ממש מתרגשת, כי אני יודעת שהמדינה שומרת עליי, על משפחתי, על העם שלי. אני חוגגת את היום הזה עם המשפחה שלי, עם הילדים שלי. זה ממש הופך להיות אירוע משפחתי של ביחד. ואנחנו כולנו ביחד חוגגים עם המדינה. עכשיו, מה את עושה ביום העצמאות? מפגש משפחתי, שבו זה פיקניק משפחתי, אבל גם אני הולכת קודם כל עם הילדים שלי, או למוזיאון ישראל, לטייל קצת בטבע. אנחנו מאוד אוהבים את הטבע ביום הזה. טוב, תודה רבה. בית בארץ ישראל.